אבי, עכשיו אחרי האקזיט, אתה חושב שאושר בעין מביא אושר באלף? שאלה מצוינת. האמת שלא. היום אחרי שחוויתי את שיא ההצלחה והמחירה המשמעותית והכסף שוכב בבנק, האושר באלף האמיתי הוא במשמעות, הוא ברלוונטיות, הוא במלאות, הוא בלהיות בחברה. כי מה שחווים מיד אחרי שיא ההצלחה זה בדידות נוראה, זה חוסר רלוונטיות אחרי שהיית באיגרא רמא, פתאום לבירה עמיקתא, בלי השותפים, בלי הפגישות, בלי הדירקטוריון, בלי הצוות הנפלא שלך. ומשמעות, למה אתה קם בבוקר? אז האושר באלף הוא החיים עצמם. האיזון במעגל החיים, האישי, הזוגי, המשפחתי, התעסוקתי, הבריאותי, הפיננסי, האיזונים במעגל החיים, זה האושר האמיתי ביום יום.